כולנו מכירים צמח אלוברה. צמח מרפא נפוץ כל כך שיש אותו אפילו בבתים של אנשים מסוימים. יש לו תכונות בריאותיות רבות, במיוחד לאור ומערכות חיצוניות של הגוף. יחד עם זאת, המפ נכנס לאחרונה לתוך שימוש נרחב גם כן בטיפול בעור. אני סווטה מסווטה טרו סופ. היום אנחנו נכין סבון פילינג עם מיץ אלוברה ושמן המפ. בואו נכין סבון. יש לי בגינה שיח אלוברה. הוא בין 6-7 שנים ככה, והוא כן פורח בעונת האביב. זה זמן מצוין לקחת ממנו את העלים העסיסיים שלו ולהפיק מהם מיץ אלוברה אורגני טבעי מהגינה. אני חותכת 2 עלים תחתונים מאוד יפים כאלה, שמנים, ותראו הם כבר נוטפים ג'ל עם מיץ צהבהב כזה, הוא כבר יוצא ממנו, העלים מלאים בנוזל. הנה תסתכלו, הג'ל הזה יוצא בכמויות מטורפות, הוא יוצא משם כבר לבד. אז אני לוקחת את העלים האלה למטבח, וקודם כל שוטפת אותם כן מכל הלכלוכים, אדמה וכל מה שנדבק על העלים, הם בכל זאת תחתונים. אחרי שאני שוטפת את העלים, אני אניח אותם בכוס של המים, בשביל להיפטר מהג'ל הצהוב הזה שיצא מהעלים. הג'ל הזה הוא לא רצוי על האור, עושה גירויים, יש מקורות שאומרים שהוא מעט רעיל. אז אני שמה בכוס את העלים עד שאחרי 20 דקות, 40 דקות, המים נהיים צהובים, כלומר הצהוב הזה יוצא ממנו, ועכשיו אני הולכת להוציא את הג'ל מהעלים. אני קודם כל חותכת את הקצוות, זנבות, אין שם הרבה ג'ל, הם קשיחים וסתם מפריעים. ועכשיו אני חותכת את העלים לחצי, ככה לאורך. צריך להיזהר, כן, כי יש קוצים לאלוברה, די קשים כאלה, ולא להיפצע מהם. אפשר לראות שכבר יש מלא ג'ל, והוא נוזלי כזה ונמתח, אז אני אוספת ממש עם הכף את הג'ל הקשה הזה יחד עם המיץ ומעבירה לכוס של נינג'ה. כי מה שאני רוצה זה לנקות כמה שיותר את הג'ל השקוף עם המיץ של אלוברה לתוך הכלי ובלי חלקים הירוקים של העלה. כן, אני ממש מרוקנת את העלים מהתוכן שלהם, כן, וגם מחזיקה אותם ככה מעל הכלי, וממש נוטף הנוזל, נוטף מהעלים. היה הרבה גשמים השנה, אז יש הרבה נוזלים בעלים של אלוברה. כמות מטורפת, כן, משני עלים, תראו, מתקבל כמעט 0.5 ליטר של הג'ל, ואפילו הכלי חיתוך מלא בג'ל הזה, תראו אותו. כן, זה הג'ל האורגני. אני מנקה את הכלי, סוגרת את הכוס הזאת ומבלנדרת בנינג'ה את הג'ל עד שהוא נהיה אחיד ואין שם גושים נראים לעין, ומקפיאה את הג'ל הזה לשימושים הבאים. אני שוקלת את השמן קוקוס וחימת שיה וממיסה אותם במיקרו עד המסה כמעט מלאה. אני ממיסה אותם כמעט עד הסוף, ואז מפסיקה את החימום, מערבבת, והם נמסים מחום של עצמם. אני לא רוצה לחמם יותר מדי את השמנים, ועכשיו אני מוסיפה את השמנים הנוזליים. הם בטמפרטורת החדר ומקררים את התערובת של השמנים הקשים שכבר המסתי. אוקיי, שמן זית, שמן המפ, תראו איזה יפה, הוא ירוק, הצבע הזה ישפיע על הצבע של סבון, ושמן קיק. אני שוקלת גם כן, המתכון המלא מופיע אצלכם בתא המידע מתחת לסרטון הזה. אוקיי, אז אחרי שאני שקלתי את השמנים, אני מערבבת אותם ידנית ומוסיפה תוספות. היום אני אשתמש בחימר ירוק של ברמבלברי, או עשיר במינרלים, ממצק את הסבון ונותן לו צבע מאוד ירוק יפה כהה, חימר קאולין לבן וקורנפלור שממצקים את הסבון ונותנים לו תחושה נעימה על האור.
מערבבת עם הבלנדר עד שאין גושים, כי אני רוצה להימנע מערבובים מיותרים אחר כך. עכשיו אני שוקלת סודה קאוסטית, שוקלת אותה בכלי נפרד, וזה נוח לשקול סודה קאוסטית בכלי נפרד, כן, וככה לדייק במתכון. ועכשיו אני שוקלת את ג'ל אלוברה, היום במתכון 100% של פאזה מימית אצלי, זה ג'ל אלוברה, אורגני שהכנתי מהגינה שלי, שאני גידלתי, שאני הכנתי, קרח ונוזל שוקלים אותו דבר. אז ברגע ששוקלים את הקרח, אז שוקלים את המשקל של הפאזה המימית שבמתכון. אני מוסיפה את הסודה קאוסטית, ואני מוסיפה אותה בכמה נגלות, ואני שמה לב שהתערובת מתחממת. אני מכניסה את הכלי לתוך אמבטיית קרח, מים כן עם קרח, שיקררו את התערובת הזאת, כי אני רואה, תראו, התערובת נהיית ורודה כזאת בצבע סלמון, אם מישהו יודע למה, שיגיד לי, והנה אני רואה שזה הגיע ל-57 מעלות כמעט, אז תוך כדי התקררות התערובת גם כן נהיית צהובה יותר. הנה 36-37 מעלות, השמנים שלי באותה טמפרטורה, אפשר להתחיל. אני מסננת את הנוזל, ואני מסננת את החלקיקים של הג'ל שהיו שם, ועכשיו אני מגיעה לאמולסיה, אפילו לא לטרייס, בעזרת פולסים קצרים וערבוב ידני של הבלילה. הנה אני בודקת שאני הגעתי לאמולסיה, ואני מחלקת את הבלילה של הסבון לשני חלקים. חלק אחד גדול יותר וחלק אחד קטן יותר. כי אני רוצה עוד לעשות שינויים, שהחלקים היו שונים. היום לריח, אני אשתמש בתמצית ריח מלון מלפפון. יש לי אותו בשתי גרסאות. השמאלית יותר לכיוון מלפפון, וימנית יותר לכיוון של מלון. אני בוחרת בגרסה הפרשת יותר של נורצ'ר סופ לכיוון מלפפון. אני חושבת שהיא תתאים מעולה לקונספט של הסבון שלי, שיהיה ירקרק, כן, בצבע שלו. הנה אני שוקלת את התמצית ריח, ועכשיו לאחד החלקים אני מוסיפה זרי חוכובה. הם יעשו פילינג, אלו זרי חוכובה קטנים לפילינג עדין. אני לא רוצה שהפילינג יהיה אגרסיבי בסבון שאני מכינה, וזרי חוכובה יתאימו פה בול. אני מערבבת ידנית עד שהתערובת היחידה, אני רוצה אותה נוזלית למבנה של הסבון, לתוכנית שלי של המזיגה של הסבון. אני לוקחת תבנית ושמה מגבת מקופלת, ומתחילה למזוג הלוך חזור, כאילו 3 פעמים, הלוך חזור הלוך, שכבות. עכשיו אתם רואים מצד ימין, רצים מספרים של שכבות שאני מוזגת, וברגע שאני ספרתי אותם הייתי בשוק מעצמי, כמה הרבה אני עשיתי. עכשיו כמה שיותר שכבות כן אני עושה, ככה אני מוזגת אותם על הצד של התבנית, ככה יותר מעניין, יוצא בסופו של דבר הסבון. כל שכבה שאני מוזגת דוחפת ומורחת את השכבה הקודמת, ובסופו של דבר יוצאים פסים דקים ועדינים בסבון. עכשיו ההבדל כן בין הסבונים שאני מוזגת עכשיו, זה שבאחד יש זרי חוכובה, ובשני אין זרי חוכובה, זה אותו סבון בדיוק. אז תראו, אני מחזיקה עם יד שמאל את התבנית רק בשביל לתת קונטרה, ואיך שהתבנית מתחילה להתמלא, אני קצת מורידה אותה על המגבת, כן? קצת מחליקה אותה בלי תנועות חדות, כי אני רוצה שכל המעברים בין הסבון כזה ואחר, שהם יהיו עדינים. הנה אנחנו כבר הגענו ל-38 פסים, 39 שכבות, ואני יש עוד מקום למלא בתוך התבנית. הנה אני כמעט מילאתי את התבנית עד הסוף, ואני כמעט הורדתי את התבנית מהמגבת, כן? אני עדיין בזווית מאוד מאוד עדינה. הנה עכשיו אני כבר עם ספאצ'ולה אוספת את השאריות של הסבון בתוך הכלים. הנה שכבה 46, עכשיו 47, אני בשוק מעצמי. זה בערך 20 דקות של מזיגה, והסבון צריך להיות נוזלי.
צריך לבחור בתמצית ריח או שמן אתרי שהוא נוח למזיגה ולא מזרז תריס. הנה, סוף סוף השכבה האחרונה, 51 שכבות. וואו, אני בשוק מעצמי. אוקיי, אז עכשיו אני מיישרת טיפה את הטופ של הסבון ומתחילה לעצב אותו. עם הכפית אני מרימה לכיוון האמצע גבעה, בעזרת שיפוד משטחת את המרכז, לוקחת פרחי יסמין מיובשים ומכניסה בכל חתיכה, במרכז של כל חתיכה שתהיה, 2 פרחים של יסמין, פרחים מיובשים. אני חושבת שהם יתאימו לי מבחינת הצבעים, כן, כזה אוף ווייט וירוק או צהבהב כזה, מפזרת קצת עם ספרי מיקה כסופה, ממש נגיעה באמצע, ותראו איזה סבון עדין יצא, ואני ממש רוצה כבר לחתוך אותו ולראות 51 שכבות, איך זה נראה בפועל, והוא מריח נפלא, ואני משאירה אותו ל-24 שעות לנוח. אחרי 24 שעות, תראו איזה סבון חתיך התקבל. מאוד קל, כן, לחלוץ סבון מתבנית כזאת, או פשוט כמו גרב, מורידים את התבנית, וזהו, הסבון מבריק בצדדים, קשיח. עכשיו אני מורידה את השוונצים, וחותכת את הסבון. אני מניחה אותו בחותך. אך איזה צליל מדהים. אוי, אפשר לראות כבר את השכבות. תראו איזה יפה, איזה מהמם יצא. השכבות של הפילינג משולבות עם השכבות ללא פילינג, וזה פשוט מדהים. התנועות החזרתיות שהיו לי, רואים אותם עכשיו ממש על הסבונים, וזה עושה פשוט העתק הדבק כל סבון וסבון, וזה מגניב לאללה. אני מאוד מרוצה עם איך שהסבונים נראים. כאשר חותכים עם חותך מיתרים, נוצרים מין צדדים בולטים כאלה, אתם רואים באחד הצדדים של הסבון, אז אני לוקחת קולפן ירקות, פשוט רגיל, ומורידה את הפינות האלה. ככה הסבון יהיה יותר נוח לשימוש. עכשיו אני מחתימה את הסבונים עם חותמות מוטבעות בזהב. הנה חותמת הלוגו שלי, החותמת יוצאת מצוין. איזה סבון מתוק, הירוק והאוף ווייט משחקים מאוד יפה עם הזהב. הנה תראו אהבה את הלב באמצע. אני חושבת ששיחקתי אותה, הסבון נראה כל כך טוב ומריח נפלא. במיניסיון שלי, תוספת של אלוברה, ג'ל אלוברה לסבון, זה פשוט שיחוק אחד גדול. אז אני גם יודעת שזה סבון אחד הנמכרים אצלי בחנות, כן? אז סבון כן מוצלח. הנה עוד כמה תמונות של הסבון מהצד, של 51 שכבות של סבון צבעוני. סבון מלמעלה עם פרחי יסמין העדינים. תכתבו בתגובות אם אהבתם את הסרטון, אם אתם אוהבים סבוני פילינג, אם אתם אוהבים סבוני עם ג'ל אלוברה, ואם אתם אהבתם את הסרטון. ניפגש בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.